אלוהים אדוני אלוהינו עלינו מעשינו כוננה עלינו מעשינו כוננהו. יהי רצון שבעולם ייתן לנו לב נקי ועיניים טהורות ואוזן לשמוע ופה לדבר ולב להקשיב. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יסייע בידינו, שלא ניפול בידיים שלא אוכל קום חד ושלום. אפלנה ביד השם, בא ליפול ביד בשר ודם. יהי רצון שבעולם יציל את כל הילדים שלי, את הנכדים שלי. עוד נינים אין לי עוד, אבל בעזרת השם יהיה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה את כל הרווקים להתחתן, את אליה, את ידידיה ירפא אותו, גם הוא נמצא במצב לא פשוט. וינון, מצב לא פשוט בכלל. יהי רצון שבעולם העיקר התיקון זה בעצם להכיר את שורשי הדעת. ורציתי לתת איזה משל מאוד מאוד יפה. תשימו לב שבן אדם שהוא מתאהב באישה, אז בימים הראשונים כבר שהוא מרגיש שהוא חש אהבה אליה, שמתם לב שפתאום הוא לא רואה אף פגם באישה. זה משהו מאוד מאוד נדיר. בעצם מה מאפיין את המשיכה בין איש לאישה? זה בעצם התהליך הזה שבן אדם מגלה שהוא אוהב מישהי. עכשיו, האהבה הזאת זה לא בגלל שיש לו איזה מידע ממש אנליטי, מפורט, על פרטי פרטית בתמי, איזה השכלה יש לה, איזה חוכמה, אינטליגנציה רגשית יש לה, איזה אומנות יש לה, שום דבר. כל העניין שמחזיק את האהבה זה מסוג של הבטה פנימית בעיניים שלה, מול העיניים שלו. ההתאהבות זה דבר שהוא מעל הטבע, כי זה נכנס לגורל שהוא מעבר לגוף הפיזי שלנו, וזה מה שנקרא נשיקות בהוויות הרוחניות של האורות המקיפים שלו ושלה. חיבור של זכר ונקבה, זה אומר שבתוך הזכר יש מה שנקרא זכר ונקבה של זכר, ובתוך הנקבה, מה שאמרתי ככה, אצל נקבה, בוא נתחיל בנקבה. בנקבה יש מבחינת זכר ונקבה של נקבה, ואצל הזכר יש זכר ונקבה של זכר. והם צריכים באינסטינקט הפשוט ביותר, שהוא מסתכל עליה, במקיפים, שזה בא באופן לא מודע, שהוא מרגיש התאהבות, אז אנחנו יודעים שהנשמות הגיעו למקום שבעצם החיות שלהם היא יונקת מאותו שורש. אם זה משורש האצילות, לפעמים זה שורש הבריאה, לפעמים זה משורש היצירה, לפעמים זה שורש העשייה. אם זה יהיה משורש העשייה, אז הם יהיו מאוד מאוד פרודוקטיביים ומעשיים, הם יעשו כל מיני דברים שקשורים בעולם העשייה ויצליחו בזה. אם זה העסק, לא משנה מה. ואם זה יהיה בעולם היצירה, הם יהיו יזמים, הם לא תמיד אלה שיפעילו את הכוחות של ללכת לבצע את העשייה, אלא הם יגידו, יקחו חברים ויגידו להם תפתחו את זה ואנחנו נעזור לכם איך לעשות את זה, כי הם יוזמים, אז הם מפעילים את הכוח, והם כאילו מי שעובד איתם בעולם העשייה הוא כפוף אליהם. ואם זה בעולם הבריאה, אז זה עוד יותר גבוה, זאת אומרת, שני המערכות שדיברתי, באים לבן אדם של צד שלישי בעולם הבריאה, שהוא בכלל לא, שיש לו יותר קשרים מהם, והוא רק נותן פקודות, והוא מריץ להם את העסק בצורה רב תכליתית, ומצליחים בצורה גדולה. ומי שנמצא באצילות זה עוד יותר גדול, הוא כבר מבחינת מלך שבאים אליו ומתייעצים איתו, והוא ממש לא צריך לעבוד קשה בכלל בחיים שלו. אם כן, מה שרציתי להגיד פה, ולחזור בעצם לנקודה, שכמו שילד שנולד בהיריון, אז אתה רואה, בהתחלה קשה לו לקום. הוא לא מסוגל לקום. לוקח לו שלושה חודשים, עד שהוא מתחיל להרגיש את השיווי משקל של הגוף שלו, הילד הקטן. הוא לא יודע איך ללכת. פתאום הוא נופל פה, הוא נופל שמה. פתאום הצבעים שהוא רואה בחוץ, נכנסים לתוך המוח שלו, והוא מתחיל להרגיש כאלה שמחה, ואתה רואה שהוא צוחק בצורה של אי סדר. זאת אומרת, פתאום יש לו צחוקים ממש מדהימים, לנו זה נראה מאוד מאוד יפה ובריא מאוד, ואנחנו נהנים מהשמחה שיש לו, אבל מה שעובר עליו באותו רגע, זה אי אפשר לתאר את זה, הוא רואה שם מיליון צבעים הולכים לו, עם צבע של פרחים, ועם צבע של הארון, וצבע של השמש, ועדיין הוא לא מבין בשכל שלו איך כל הפלורסנט הזה, והספירלות של האור הזה, הם חלק מהמציאות של ייצוב המוח שלו בכלל. הוא בכלל לא יודע שעכשיו הוא מתחיל לעשות הפרדה בין מחשבה לדיבור למעשה. כשהוא מגיע לשנה, אז הוא כבר מתחיל, הצבעים מסתדרים לו, אבל הוא מבין שהוא לא מבין. ותראה כמה זה קשור לתודעה, איך המוח בעצם מתרגל להכיר. הוא לידה עכשיו. בדיוק. הוא נהיה, כן, עכשיו, איך המוח שלנו בנוי? הוא בנוי בזה שיש מאגר מידע, שכל דבר שהוא כבר יודע, שהוא שם את האצבע על אש, הוא יודע, זה חם, לא נוגע שם ביותר, לעולם אני לא מתקרב למקום הזה. ואז אני נכנס לתוך המאגר. אותו דבר, למשל, אם הוא יעשה, למשל, יזכה, 3-4 דקות, אם אתה תהיה רגישה לבחייה שלו ותביא לו חלב או תביא לו ממתקים,
והוא ידע שזה מה שמביא כל פעם את הממתקים, אז הוא כל הזמן יבכה ויגיד, ואם היא לא תגמור לכל מזה, אז הוא יישאר תקוע שם. זאת אומרת, אנחנו רואים שהכוחות, המערכת שבעצם, שרושמת לעצמה את ההישגים הפנימיים, בתור חלק שהוא לא מודע, בתוך אינסטינקטים פנימיים שהמוח מובנה לקלוט דברים, אבל לא לסדר אותם לא לסדר אותם באופן מוחלט מיום שהוא נולד. העובדה שעל כל גיל וכל חודש מהחודשים של אותה שנה, הילד צובר אצלו מאגרי מידע שונים, הוא מתחיל להכניס אותם לכל מיני מאחסני מידע. עכשיו שהוא מגיע בגיל 13, זה הארסי שלו, פה הוא כבר ראוי, הוא יכול לבוא לביאה, הוא יכול להחליט אם הוא אוהב אישה ויכול להתחתן איתה על פי ההלכה. ומחזיקים בו שהוא גם יכול, גם מוחזק, שהוא יכול לעשות משא ומתן באמונה לגבי קנייה ברכישה. אמנם לא בדברים גדולים, אבל בדברים שברמה שלו, אופניים, אוטו, משהו כזה. או להעיד. כן, גם ראוי להעיד. עכשיו בוא נגיד, למשל, אם הבן אדם בגיל 13, שאבא אומר, ברוך שתרנו בעוונו של זה אומר שעד גיל 21, או בקירוב מגיל 20 אפשר להגיד, עד גיל 21, בעצם הוא עולה למדרגה שבעצם הוא לא נשפט על ידי אבות יאכלו בוסר ושני בנים תיקנה, אלא הבן עצמו נענש על פי המעשים שלו. זאת אומרת, אתה לא יכול לבוא להגיד שני בנים תיקנה והאבות יאכלו בוסר. למה אנחנו צריכים לאכול בוסר אם הבן אדם אמרנו לו, אל תגנוב, אתה עובר על 10 הדיברות, אל תעשה ככה וככה וככה, אתה הולך נגד התורה. אבל אני השתדלתי, אני אבא שלו, אני אמרתי לו. אז יש פה דברים שהוא נכנס לבית דין של מעלה. בית דין של מעלה זה לא שייך יותר לאבא, זה שייך לו. מתי שאנחנו אומרים, נושא עוון ופשע חטא ונקה על שלישים ועל רבעים, זה הכוונה כי כבר יצאנו מהגלגול הזה של התיקון הזה, נניח והילד כבר ברוך השם נפטר בשיבה טובה, אבל עכשיו מתחילים בשלישים ורבעים, הכוונה מכניסים אותו לתהליך של 3 גלגולים נוספים. זאת אומרת, אז 3 גלגולים נוספים הוא יכול להצטרף בצירופים חיוביים ויכול לתקן את עצמו ולהחסיר מתוך התרי"ג מצוות שהוא לא קיים אותם, כנגד שסבר אמר גידים, ככה התרי"ג מצוות, ואז אפשר לתת לו פיתוח ולעזור לו ולנתק אותו מהרמה של הגלגול המכוער שהיה בגלגול הקודם ולהעלות אותו לרמה של תחושה של טהרה, של קדושה, של יישום הרצון שלו לבצע את הפעולות למעשה. ואנחנו יודעים שהדברים האלה באמת עומדים ברומו של עולם ולא נחשוב לרגע שזה קל, כי יש חשש מאוד גדול שבכל גלגול עוד יוסיף חטאים על החטאים שלו, ואנחנו לא רוצים שזה יהיה. אז לכן, מה הקדוש ברוך הוא עושה? לפעמים הוא כותב אנשים בטרם זמנם. הוא אומר, עדיף שלא יגיעו למצב, עדיף שימותו שוגגים ולא ימותו מזידים. אז לכן אנחנו מסתכלים, למשל, דוגמה, אתה רואה ילד קטן שנפטר בגיל חודש. אף אחד לא מבין, למה זה קרה? אז אתה רואה שהנשמה, היא באה פה לתיקון, לעשות את הברית מילה, זה מה שהיה חסר לה. הברית מילה. אחר כך ראינו למשל בן אדם שקפץ מ3 קומות בגמרא, סיפור בגמרא שספרת, קפץ מ3 קומות, ושם היה למטה היה בית כנסת שאמרו יתגדל ויתקדש שמי רבה, ולא קרה לו כלום בנס, הוא קפץ בשביל להגיד אמן יש שמי רבה, כדי להצטרף לציבור. אחר כך הגמרא במסכת ברכות אומרת למשל, אבא שלך במה היה זהיר במצוות, עבור במה היה זהיר, כאילו הגמרא שואלת את התנאים, כל אבא ואבא במה הוא היה זהיר לפני כן בגלגול, לא בגלגול, בעולם הנוכחי הזה עשו דיון וכל אחד אמר במה אבא שלו היה זהיר. אז אחד אבא שלו היה זהיר בציצית, אחד אבא שלו היה בתפילין, אחד בשביעית, אחד בכספי מעשרות, וכן הלאה ואין כן הלאה, מכל מצווה מתוך תרי"ג מצוות. כן, אז אנחנו מבינים פה שהמימרה הזאת שאומרת סוף דבר, הכל נשמע, את אלוהים ירא, ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. האדם זה המצוות. לכאורה אתה רואה פה גוף, עיניים, אף,
אוזניים, שיער, גידים, עצמות, מערכות עצביות, יכולת קוגניטיבית מעולה של פיתוח האישיות שלך בתוך מאגר המידע. אתה מתעלה באישיות שלך מדרגה לדרגה כל שנה וכל שנה וכל גילגול, אבל יחד עם כל הסיפור הזה, בעצם מה שמעמיד אותנו בסופו בשורה התחתונה, מה השגת במצוות, לפי זה שוקלים את הגיל שלך, לפי זה שוקלים את הגלגול שלך, לא לפי איזה כמויות אכלת ורצת ועשית ספורט. בודקים אותך בעצם במה נשאר בסך הכל מכל המצוות, אם אין פה חשש ריבית, אם לא נפלת בריבית, אם נפל בריבית, או שאדם גנב כספי ציבור, הוא צריך עכשיו להחזיר לכל הציבור, והוא לא יכול להחזיר לכל הציבור. אז הוא צריך לעשות משהו בגלגול שלו, לפני שהוא נפטר, לזכות את הציבור, כדי שימחלו לו. אם כן, אני רוצה להסביר פה דבר אחד. קורח, למעשה, במשהו... תבדור, אני צריך להביא את זה לאמא. תשים את זה אצל אמא. אתה שומע? תשים את זה אצל אמא. קורח, למעשה, משהו פה, קורח בא מנקודת מבט בכלל שונה לחלוטין. כל התפיסה של קורח, מי ששם לב, הוא בכלל לא מסתכל על התובנות של הגלגולים, אלא רק דבר אחד שהוא כן מסתכל, זה מה שהוא רואה בעתיד, הייתה לו רוח הקודש. נכון, עכשיו, מה השאלה הראשונה שאנחנו שואלים? את עצמנו, האם מותר לפסוק לפי רוח הקודש? לכולי עלמא לא פוסקים לפי רוח הקודש. ראינו שלמשל, שרבי אלעזר הגדול, שהיה שם רבי חנינא ורבי יהושע וכל במעשה תנורו של אחנאי, שם היה עדיין בעיה עם חוליות של אותם הכריות האלה, שהן חוליות עגולות שהיו שמים אותן ושמים חול בין כל חוליה וחוליה שמים חול, כדי שהטומאה תנתק במקרה חוליה, צלע אחת מאותן החוליות שמורכבים את כל השלד של התנור עצמו, אם נפגעה במקום שזה נפגע, יהיה אפשר לפרק אותה, להוציא את החוליה הזאת ולהחליף חוליה אחרת. וזה לא מטמא את כל התנור, כי יש חול בין חול מפריד בין חוליה לחוליה, והחול הוא לא חלק מהחוליה עצמה. זה ממש כמו רובוט בנו. כן. אז עכשיו אנחנו רואים שרבי אלעזר אמר שהתנור הזה הוא לא מטמא. חכמים אמרו לו שזה כן מטמא. ואני לא נכנס פה כרגע לכל הדיון ההלכתי, אבל מה שיפה פה בין אלה שטוענים שזה כן מטמא, לבין אלה שטוענים שלא מטמא, פרצה שם פיקוח מאוד עמוק על מה מקובל יותר בשמיים. זה מאוד מעניין, הסיטו בכלל את הדיון, לראות מה רצוי בשמיים יותר, כי טענות לי יש וגם טענות גם בקבוצה השנייה יש. השאלה מה יותר, בשמיים הסכימו עם רבי אלעזר הגדול, שהלכה כמותו בשבוע בת קול שאומרת, אם יצאה בת קול ואומרת, באו חכמים ואמרו לו, איננו שופטים ואיננו מקבלים את הבת קול. הם דחו אותה בשתי ידיים. אם בעצם דוחים בשתי ידיים את הבת קול, אז זה אומר שבעצם לא פוסקים לפי רוח הקודש. כי הבת קול היא לא תבוא למקום שאין רוח הקודש. פשיטה. הבת קול באה למקום שיש נועם השם, לבקר בהיכלו ולחזות בנועם השם. ולבקר בהיכלו. ואנחנו לא יכולים לקבל את הדבר הזה. אז הם באו ואמרו לו בשמיים והם דחו אותו. אז הוא אומר, הוא לא ויתר, הוא אמר להם, טוב, תעקר אמת המים, יעקר החרוב הזה, יעקר ההר הזה, וכו' וכו'. אז כל הדברים שנעקרו לא עזרו לרבי אלעזר הגדול, ובסופו של דבר הוא קיבל על עצמו נידוי, וכל החכמים, רבי אלעזר הגדול, שכל ישראל בצד אחד של כף המאזניים, ובצד השני, הכף שלו הייתה יותר מעריכים אותה בשמיים מאשר כל עם ישראל, רבי אלעזר בן הורקנוס. אם כן, אנחנו רואים כאן שגדולתו של האדם ומעלתו הנשגבה של רבי אלעזר בן הורקנוס בסופו של דבר הביא אותו לנידוי כפשוטו. הוא לא היה מורה במחרבים כמה שנים. יום אחד הוא חזר ורצה, וכנראה הרגיש בטעות שלו, ואמרו לו לקרוא בספר התורה, אז במקום להגיד, החודש הזה יהיה לכם ראשון לחודשי השנה, הוא אומר, החרש לכם החודש הזה, חרש לכם החודש הזה חודשי השנה. חורש או חרש. זאת אומרת, התבלבל לו הדלת, הלכה לו הדלת מהחודש. נהיה לו רש במקום זה. אז אני לא אומר שזה רשעות, רש זה רשעות, שנפתח ברשעות. אני חושב שרבי אלעזר הגדול, הוא מאוד האמין במה בהלכה שהוא קיבל מרבותיו הקודמים.
שתחשוב שגם ההתפתחות של ההלכה בתקופת החכמים של התנאים, היה לך אחר כך אמוראים, בצבוראים. בגלל שהוא לא היה מעורב בציבור. נכון. לא, אחרי שהוא קיבל נידוי, הוא לא היה מעורב בציבור ונהנה מה... כן, אני מדבר על משהו אחר, הוא נהנה שם במעיינות, בבניאס, והתחיל להתפנק ביין טוב, ולאכול מאכלים טובים כדי להרגיע את עצמו. זה התחיל מזה שהוא רוצה להרגיע את עצמו. אבל הוא מצא את עצמו בסופו של דבר, לא חס ושלום שהוא פרש מהתורה, זה בכלל לא מדבר, הוא לא פרש אפילו דקה אחת, אלא בגלל שלא היה בציבור, אז קורים דברים שאתה לא אתה, למשל אני לא הייתי בציבור הרבה זמן, אני יכול לטעות בתפילה, יכול לקרוא לי דברים שאתה לא מעורב בזה יום יום, נכון? אז בואו נגיד ככה, שאני עכשיו רוצה לקשר את הלימוד הנפלא הזה בשביל להסביר, איך אנשים פוסקים. אתן לך מאוד דוגמה שהיא מחויבת המציאות. דוד המלך רואה ברוח הקודש שהוא רואה את בת שבע, ובאותו יום שהוא רואה אותה על הגג, וכבר הסברנו שם שגם הבורא עולם סיבב את זה, שיפול איזה ציפור שם, ומסתכל עם העין שלו, ותסיט אותו למקום הזה, ואז ממילא הוא יצבע אותה, למה שהוא טבע אותה, והיא מתקדשת לטומאתה, כמו שלמדנו בשיעורים הקודמים. אז לא נחזור על כל הפרטים האלה, רק נזכיר שרוח הקודש הנחתה אותו. ואם אנחנו מסתכלים מה שהזוהר הקדוש אומר, ואנחנו חשבנו שזה רק מראה פשוט, שהוא כאילו מסתכל על המקום של מדינת ממנו ורואה אותו מתרחצת על הגג, אז זה לא ככה בכלל, זה לא כפשוטו, אלא היא מיועדת לו בששת ימי בראשית. מה שיכלו התנאים רק להוסיף פה, שהוא לקח אותה פגע. מה זה פגע? לקח את התאנה עוד בוסר. עוד לפני, הוא יכל גם לבוא לסנהדרין ולבקש היתר, להתיר אותה באיזושהי צורה, ועל זה שהיא תתגרש מאותו אוריה החתי. כן, או שיקרה, החשש שאנחנו לא רוצים שהוא ימות, רגע, תנו לי רגע להסביר פה, אנחנו לא רוצים שהוא ימות, אבל מה קרה פה? הגמרא אומרת באופן כללי, אם אדם למשל, תלך לדוגמה, הגיע עד גיל 18, צריך להבין שהוא בטח הוא ראה את הזיווג שלו, והוא לא ידע שהיא הזיווג שלו, הוא ראה אותה. הרגיש אותה, ראה אותה, אבל הוא לא היה בשל לקבל אותה. והוא לא היה בשל בכלל להחזיק אישה. מכל מיני סיבות שאנחנו לא צריכים להסביר אותם אפילו. עבר גיל 21, בא מישהו אחר, חבר שלו לקח אותה. אוריה החתי. לקח אותו אוריה החתי, לקח אותה עוד בהיתר של אותו בן אדם שבעצם הרג את גוליית, כן? הוא נותן לו היתר, ויוצאת בת קול ואומרת לו משמיים. הבת קול, מה אמרנו? זה רוח הקודש, נכון? היא אומרת לו, לכי קלות בעיניך בנות ישראל שאתה הולך ומתיר את הבנות, אתה מתיר אותן לגוי שעוד בכלל לא יתגייר? מאיפה אתה יודע שהוא יתגייר? איזה מין הבטחה סתמית זאתי שאתה לא מעמיד הלכה? הרי אנחנו יודעים בפירוש, מי שהולך רק לפי רוח הקודש, הוא בסוף יטעה. הנה, תן דוגמה. כמו שהיה קורח עם רוח הקודש, הוא אמר ברוח הקודש, והעינו התעתתו, העין שלו התעתתו בגלל רוח הקודש, כי הוא ראה ששמואל ומשה, שאהרון ומשה שקולים כאהרון, משה ואהרון שקולים כשמואל, אז הוא אמר, אם יוצאים כאלה גדולי הדור ממני, אז אני יותר חשוב ממשה, אז ודאי שאני שני לעמרם, ויצהר, שזה מהבן האחרון, קוראים לו אליצפן בן עוזיאל, הוא לא ראוי להיות בתוך הכהונה הגדולה. למה אני, שהוא קטן ממני, הוא יעקוף אותי מבחינה ביולוגית? אני הראוי לזה. טענותיו היו טענות אמת, אבל השקרים שלו בעניין של ההתחפשות של להיות צדיק בתוך זה שהוא מביא כל מיני ראיות נגד ההלכה, ומביא אותם, עד כדי כך שאנשים בחרו איתו, כן, מסכנה, אותה האישה הזאת. כן. והסכנה הזאת... עד היום, ולהגיד, רק בוא נגיד, הכושר הרטורי שלו להעמיד השגה שהוא בוכה עם האישה המסכנה הזאת, שלקחו לו את הכבשה ואת הכבד ואת הזרוע ואת הלחיים, בגדול יכולה אפילו לזרוע, ומבקשים ממנה שלקת ושכחה. על הצד השלילי. אז כשאתה מעלה את זה בצורה כזאת, אנשים, אני אגיד לך, רגישים מאוד לבני האדם, ולוקחים את החלק השלילי של הדבר כחלק שהוא האמת הנצחית, בר מימון. אז אם כן, רציתי להגיד ולהחזיר את עצמנו לחזרה, שאנחנו היינו ילדים קטנים. איך המוח בונה את עצמנו גיל חודש, גיל חודשיים, גיל 3? מה זה נקרא בן אדם חכם ונבון שהוא רשום במרכבה כנגד מדרגת האדם במרכבה? זה דוד המלך. למה דווקא דוד המלך זכה לדבר כזה? בניגוד לכל ההשקפות שלנו, בניגוד לכל השכל שלנו, דווקא בן אדם שירד לגיא צד מוות, גם כי ילך בגיא צד מוות לא ירא, כי אתה עמדי, שבטך משלתך ימי נחמוני,
זה מעניין שהוא אומר גם תארוז לפני שולחן נגד צהריים, זאת אומרת, כל האכילה שלו, כל השתייה שלו, כל התפילה שלו מבוססת על בירורים של רפ"ח ניצוצין שיוצאים מתוך החי הצומח המדבר והדומם דרך 7 מלכי אדום, שנמצא 7 מלכי אדום, שזה בעצם מהאח של יעקב שנקרא עשיו, שממנו נולדו כל המלכים האלה. המלכים האלה לכאורה מחזיקים במטענים שהתודעה החשבנית הרוחנית שלו והדבק של הרצון של בעולם לקיים משפחה אנושית כלל אוניברסלית מהאדם הראשון, שזה משפחה של 8 מיליארד אנשים, הדבק הזה של לחבר את כל 8 מיליארד אנשים לא היה פועל בכלל אם לא היו 7 בנים האלה של אדום, ולכן נקרא 7 מלכי אדום. ו7 מלכי אדום האלה יש בהם סוד אדיר וגדול מאוד. 7 מלכים האלה הם נקראים 7 מלכים של זעיר אנפין. מה זה זעיר אנפין? זעיר אנפין זה הכוונה, אנחנו נחשבים זעיר אנפין. העולם כולו בכללו, בכדור הארץ, וכל מה שבתוכו זה נקרא זעיר אנפין. זה נקרא עולם התפארת. והשבעה מלכים של זע, עכשיו, 7 מלכים האלה, כן? כל מלך ומלך בפני עצמו, אנחנו עכשיו לא נזכיר את השמות שלהם, אבל אנחנו מכירים, יודעים אותם, מי שקורא תנ"ך יודע בפרשת בשלח, רואים שם את כל השמות שלהם. כן. 7 מלכים האלה הם 7 פעמים אדם. זאת אומרת, אתה מבין שבכל אחד מהמלכים האלה יש 7. זאת אומרת, למשל, בלה הוא שקול כנגד כל האחים שלו. בוא נגיד, סלמה בן... כל אחד מהם זה כנגד 7. אדר בן סלמה או סלמה בן אדר, לא זוכר. סלמה וחנן בן אחבור, וכן הלאה. כל מלך מהמלכים האלה שמוזכרים בתורה, בפרשת בשלח, למעשה שקול כנגד כל האחים שלו. אז אם אנחנו רואים שה7 מלכים האלה הם 7 פעמים אדם, זאת אומרת, מה זה 7 פעמים אדם? זאת אומרת, אם אתה אומר זעיר אנפין זה האדם עצמו, נכון? הוא האדם עצמו. אז אם תיקח 7 פעמים אדם, שכל אחד מהאדם הזה הוא מלך בפני עצמו, זה מה שרציתי להגיד, זה ברור? 7 עולמות. זאת אומרת 7 מלכים כנגד 7 פעמים אדם, כי כל אחד מהמלכים האלו כנגד האדם הראשון. אבל היו רק ניצוץ אחד מאותו האדם הזה, כן? אז 7 פעמים אדם, כי זה נקרא שם מה. עכשיו, איך מגדירים נוקבה? נוקבה תמיד היא שם בן. ואיך נקרא הזכר? שם מה? כי מה יעלה אדם? גימטריה אדם. אז 7 פעם... עכשיו, אם אנחנו לוקחים, כי זה נקרא מה? והוא נקרא גימטריה אדם, ועל כל מלך ומלך, וכל מלך ומלך הוא אדם אחד. הרי 7 פעמים אדם, אם אנחנו לוקח 7 פעמים אדם, תיקח 7 כפול 45, נכון? כמה יצא לנו? גימטריה 315. 315. רגע, עכשיו בואו ניקח את זה כפשוטו, 315, כן? עכשיו מה קורה? ואם 5 גבורות שאימה נותנת לתוך הזעיר אנפין ביום שהוא בעצם דיברנו על זה, שהוא נותן ממנו את החוכמה שלו לחוכמה שלה, והחוכמה שלו נהיית בינה אצלה, והבינה שלה נהיית אצלו חוכמה שלה, כי היה חילוף המוחים. מוח של הזכר נותן את המוח שלו למוח של החוכמה שלה, והיא הופכת את זה לבינה שלו בתוכה. והבינה שלה, והחוכמה שלה נהיית בינה של הנקבה בתוך תוכו. פשוט מחליפים את המוח בינו לבינה. זה נקרא סוד חילוף המוחים. עכשיו, קודם כל, בשביל מה אנחנו עושים את זה? בשביל להוליד ילד. כי בלי שיש לך 7 פעמים אדם, שזה שטו, בלי 320 ניצוצות, שח דינים של הזכר ושח דינים של הנקבה, שירדו דרך הפרוצינט דקרוזיניטה, זאת אומרת, התואר הנר הקדוש שנמצא בתוך מוח הבינה שמקבל, שהוא נמצא בתוך אריך אנפין, ומשם בעצם באים 7 גבורות של העתיק ונותנים את הניצות, בעצם אין זיווג בין הבא ואימה, שזה הזכר והנקבה, לא יכולים להוליד, ולא יהיה מין דוכרים ולא מין נוגבין. אתה להוריד את המין נוגבין, היא צריכה לקבל שח זינים של הנוקבה, והוא צריך לקבל שח זינים של הזכר. ואז שהוא מגרה אותה במקום שנקרא חוכמה ובינה העליונים, אז יש ירידת המוחים, יש שם ירידת המוחים, ואז היא יכולה להתעבר בתוך היסוד שלה על ידי 5 גבורות מנצפח. והמנצפח הזה, זה אותיות מנפץ, מנפצים את הסטרא אחרא, ונכנס העיבור של הילד בתוך היסוד של הנקבה במשך התהליך של 9 חודשי לידה. אז אנחנו רואים פה שכל מלך ומלך הוא אדם אחד, הרי 7 פעמים אדם גימטריה 315, והם 5 גבורות של אימה. עכשיו אם אתה מוסיף ל-315 האלה עוד 5 גבורות, היה לנו 315, נכון?
ואתה מוסיף לזה עוד 5 גבורות, נהיה לנו 320. מה זה 320? זה נקרא שח. שח דינים, זה השח עכשיו, זה שח. שח זה מופיע בזוהר, שמופיעים בתוך המוח, החוכמה והבינה מופיעים השחים האלה. והם כפולים, בית פעמים שח, גימטריה שמש. זאת אומרת, אם אתה עושה שח, נכון, אנחנו נגיע לזה. שח ושח, שח ושח זה גימטריה שמש. עכשיו תראו, זה דבר יפה קורה פה. ולכן, נכון, ולכן, יפה מאוד, ולכן זה נקרא שמש, בסוד, כי שמש הוא מגן אדוני, ואלו נשברו, המלאכים האלה נשברו. מה נשבר מהם? כל החוכמה בינה בדעת שלהם עלתה לעולם האצילות למשמרת, וכל מה שמהבינה ולמטה ירד יחד עם השח דינים לעולם, מהבריאה ליצירה, מיצירה לעשייה. בעשייה נפרדו האורות מהכלים, הכלים נשברו, ובתוכם הרישימו. והרישימו של אותם רף החליטותים האלה, זה בעצם החיים שאנחנו חווים אותם בעולם הזה. דיבור, מעשה, מחשבה. זה הרישימו. הרישימו הזה הוא בעצם החיות של כל עולם הגשמי, כל המערכות המולקולריות, כל המיקרואורגניזם, כל המוח, איך שהוא בנוי מוח, איך בנוי כל דבר ודבר. ועכשיו שאנחנו רואים פה, כי שמש הוא מגן אדוני, ואלו נשברו, כי הם הגבורות של הבן. למה נשברו הכלים ונפרדו מהאורות? כי הקדוש ברוך הוא הוריד אותם במהירות כזאת שהם לא יכלו לשאת, הכלים לא יכלו לשאת את האור שירד בבת אחת מעולם האצילות, דרך צמצום של עולם האצילות לבריאה ויצירה ועשייה, ובעשייה לא סבלו הכלים יותר את האורות ונשברו ונפרדו מהכלים, והכלים ירדו למטה, נשאר רק הרישימו שלו, וזה מה שרצינו, רצינו דייקה את הרישימו, כי הרישימו הזה כוחו כל כך גדול, שכל מה שנראה בעינינו היום זה הכל הרישימו, זה הרישימו האמיתי. אז הערך עכשיו אני מדבר איתכם פה, בכל ההלוגרמה של שלום בר נתן, בכל ההלוגרמה של כל החיות, של כל בעלי החיים בעולם, יש אותו דבר כמו שבעולם הזה, יש גם בעולם הבא, רק בלי גוף. רק בעולם הקוונטי, בעולם הצירופים של ההוויות שמצרפות את האדם, זה נקרא אך בצלם יתהלך איש. מה זה בצלם? הצלם בתוכו יש את כל הדוגמה של איך שהאדם חי בעולם הזה למטה. שגוזרים על בן אדם בר מינן שיקרה לו משהו, פוגעים בצלם שלו ויש רשות למקטרים לפגוע, ואז קורה מה שקורה. זאת אומרת, היהדות מלומדת לומר דבר כזה, ששום דבר לא בטל, והכל ניתן לתקן, ואפילו חרב חדה מונחת על הבן אדם, לא יתייאש בין הרחמים. ולכן היהדות היא שונה מכל הפרמטרים המדעיים, כשאומרים שמשהו מסוים קרה, אי אפשר לתקן אותו, ויהדות אין טבע, ולכן היא קושרת את העולם של הטבע, יחד עם העולם שמה שמחיה את הטבע מעל הטבע. וברגע שיש את שני הפרמטרים האלה, שהם בעצם הצלם והדמות, שהצלם זה העולם הבא, והדמות בעולם הזה, אז אפשר לפעול דרך השורשים של הצלם בדמות ולהוריד חיות של בריאות בתוך השסה והרמה הרגילים של האדם. לא תמיד זה עובד, אבל בוא נגיד, ברוב המקרים זה יקל בצורה לא רגילה. על ידי הייחודים של החוכמה והבינה העליונים, שמולידים בעצם חיות חדשה לתוך אותו בן אדם הפגוע. ככה רבי יהודה פתאי היה רואה את הפגמים ולכן, כן, ולכן אני אומר כאן שהחמישה גבורות האלה של הבן, יחד עם השח דינים, עם השטו, שזה 7 פעמים אדם, 7 כפול 45 זה יעלה 315, עם החמישה גבורות של הבן, שזה בא מהנקבה, שזה מהנוגבין שלה, אז ודאי שפה מה שאנחנו רואים זה שח, אבל יש שח דינים של הזכר, כמו שאמרתי, ויש שח דינים של הנקבה. ושניהם נמצאים במוח החוכמה זה שח דינים של מה? ובמוח של הבינה, של זאת הנוקבה, יש בה שח דינים של הבן. אז עכשיו אנחנו יודעים שיש לנו 5 פעמים, עכשיו אנחנו רואים ככה, כי עכשיו אם אתה לוקח את הגבורות של הבן, והם 5 פעמים דין מהדנות. אם אתה תיקח למשל השם אדוני, ותיקח רק את הדין, תפריד את האלף, דלת, אתה תפריד אתה תיקח רק את הדלת, סליחה, את הנון ויוד. דין, רק תיקח את היוד, רק את היוד והנון, זה יהיה לך, והדלת. תיקח את הדני, בוא ניקח, תוציא את האלף והדלת בשם הדנות, ותשאיר רק את הדני. דני זה הכוונת דינים. אז אם תיקח 5 פעמים דין, אז יעלה לך גימטריה שח, פלא פלאים. ובשם הדנות עצמו, אתה תיקח את האלף ודלת והנון, זה 5 פעמים כאלה, זה יעלה לך גימטריה שח, מעניין מאוד. וכן, ב7 מלכים של הנוקבה, הם כנזכר להן,
כנזכר לעיל, ובזעיר אנפין וכן, ועכשיו אם אתה לוקח את שתיהם ביחד, כן? ושתיהם ביחד, אז זה יעלה 320 שבה גימטריה תמר. זאת אומרת, אתה לוקח שח של הזכר ושח של הנקבה, יעלה גימטריה תמר. עכשיו, למה זה תמר? כי אנחנו דיברנו על זה, שבשבת היה פה, הבחור הזה שהיה פה אמר שאפילו תמר הוא כל כך רב תכליתי, שאפילו במים מלוכים שהוא חי בתנאים הכי קשים, הוא יכול להחיות את התמר. מה שאין, אף עץ יכול לסבול את זה, יש לו יכולת לעשות ניטרול בין החומצות האמינו שקשורים בתוך האדמה מבחינה גיאולוגית, והוא יכול להפריד את הסטרא אחרא ולקחת מהמעט חיות שיש בתוך המליחות הזאת, לקחת את המתיקות. ולא רק זה שהוא מסוגל לקחת את המתיקות, הוא מוציא מזה פירות הכי מתוקים. זה עוד יותר פלא. דרך אגב, זה גם זה מוסר ענק, שאפילו אדם חי בתנאים קשים, כמו במים מלוכים, תחשוב, וכשהוא לוקח את המעט טוב, הוא מעריך אותו יותר מאנשים חיים בטוב יום, בחיי היום-יום שלהם באופן פשטני ולהרגיש את זה. זה יתענג גם מה שהוא יתענג. נכון, אז רואים, שזה גם אומר שאדם חי בעוני, תיזהרו מהעניים שמהם תצא חוכמה. כי בתוך המים המלוכים, המסריחים, בסבל, בדבר הנורא, מהם תצא התורה. מהם תצא התמר, מצא מהפרי המתוק הזה. דווקא כשהאדם למוד בניסיון קשה. תראה גם הציירים הגדולים באו בעוני, כל הסופרים הגדולים סבלו, כל המוזיקאים הגדולים. נכון. לכן אני אומר גימטריה תמר, בתיקון אלו כולם על ידי שנמשך מאימה, איך מתקנים את כל הגבורות האלה של הדין האלה, שהם גימטריה שח, שאמרנו שהם שני פעולות שנמצאים בתוך החוכמה של הזכר והבינה של הנקבה. זה נמשך מאימה, 5 גבורות. עכשיו, אם 5 גבורות של השח האלה, אם אתה מוסיף לשח האלה, שזה 5 פעמים דין, כמו שאמרנו שזה גימטריה שח, תוסיף לזה גם כן את 5 גבורות של אימה, יעלה פר. זה הפר. אם 5 גבורות של אימה, 5 פעמים דין זה שח, אם 5 גבורות של אימה, יעלה פר. פר ה' פרה. כן, יעלה פרה, נכון, פר ה' אותיות, ופר ה' זה יעלה פר. עכשיו, זה יעלה פר, עכשיו 5 אותיות מן צפח, זאת אומרת 5 אותיות מן צפח, גם כן יעלה לך עוד גימטריה פר, משהו פלאים. 5 אותיות מן, מם, נון, צדיק, פ', ח', יעלה פר. תראה, לקחנו 5 פעמים דין. עשינו שח, כן, לקחנו שח, 5 פעמים דין לקחנו שח. הסברנו שכל השחים האלה באים מ5 פעמים 45, שזה כנגד 7 מלכי אדום, שכל אחד כנגד מלך אחד ממלכי אדום, 7 פעמים כנגד, 7 פעמים מלכי אדום כפול 7 כפול 45, שזה גימטריה האדם, יעלה לנו 315, עם 5 גבורות של אימה, יעלה שח. עכשיו, הוספנו לזה אחר כך מה עשינו שמה? שמש. לקחנו שח של זר, שח של נקבה, יעלה שמש, כן? וזה יעלה שמש, ומגן השם, ואלו נשברו. כל המלאכים האלה נשברו, כמו שהסברתי, שבסופו של דבר הם נפלו, האורות עלו למעלה למעשים, והכלים נשברו בתוך עולם העשייה, וישר הקרישים או בתוכם. ומה האדם בעולם הזה צריך לעשות? לברר את הבירורים. איך מבררים אותם? על ידי ברכות. ברכות הנהנים, ברכות התורה. כל הברכות, יש ברכות שאתה נהנה מהם, של ברכת המזון, יש ברכות שאתה לא נהנה מהם. כמו ציצית, כמו תפילין, כמו יום טוב שנכנס ושבת שנכנסת. רוב הברכות, אין לנו הרבה ברכות שאנחנו נהנים. יש לנו ברכות הנהנים שאנחנו מזונות, פירות וברכת המזון. אין לנו יותר מזה. יש שיטה לייחד את... לא, עכשיו, מה אשר יצר את האדם זה תיקונים אחרים. אתה לא נהנה מזה. אין לך הנאה מזה שאתה הולך לשירותים. יש כאלה שיש. כן, זה בירור הקליפות, זה משהו אחר. עכשיו, מה שאנחנו רואים, אז אנחנו אמרנו כאן, והתיקון של אלו כולם על ידי שנמשך מאימה 5 גבורות שהם פר. 5 אותיות מן צפר, והם גבורות של מה, והם 5 אקיה. אם אתה תיקח 5 פעמים אקיה, זה גם כן יעלה לך, ועל ידי זה נעשו פעמים דין. זאת אומרת, 5 פעמים אקיה זה גם כן יעלה, 5 פעמים 21 גם כן יעלה פר ויעלה דין. והם 5 פעמים עדנות. 5 פעמים עדנות. כי האלף הוא האקיה, זאת אומרת, אתה רואה שהאלף הוא הפותח באותיות של האקיה. נכון? א', ה', י', ה', האלף היא פותחת,
והשח נעשו שחה, בגלל 5 גבורות שאימם נותנת בשח, ועל ידי 5,000 מאותם 5 אקיה האלה, כל א' בנפרדת מהאקיה, 5 פעמים אקיה האלה, והם דינה רפיה, זה נקרא דינה רפיה. יש מה שאנחנו תקיעות השופר ביום הראשון, היום השני של ראש השנה נקרא דינה רפיה. למה זה נקרא דינה רפיה? כי הם 5 פעמים אקיה. והאקיה האלה נעשו שחה על ידי 5 של תוספת האלפין שבתוך האקיה עצמו, והם הדין הרפיה. והשח, שהם 5 פעמים דין, הם 5 גבורות של הנוק, הם הבן דבן. בן דבן זה דין של הדין. זה עוד יותר קיצוני. עכשיו, כל פעם שיש דין יותר גדול מהדין השני, בעניין של פעילות המוח, הכל זה לצורך גבוה. זה לא חס ושלום שהקדוש ברוך הוא בא להרוס את העולם. אנחנו רואים בעובדה שאין שום דבר מבוטל בעולם המציאותי שלנו, אפילו בזבל הכי גדול, תמצא שם חיים שלמים ומלאים של פריה ורבייה בין אותם האנשים, אותם היצורים שחיים באותו מקום הזה. כל שכן בני האדם שהגיעו למקום שהוא הכי גבוה שיכול להיות במבנה של האנושי של בריאת העולם. והם 5, ואם אנחנו לוקחים את 5 גבורות של הבן, דבן, הם גימטריה נער. זה גימטריה נער. 5 אקיה האלה יעלו נער, והם דין הקשיא. והם במלכות של הנוגבה, ועל ידי 5 גבורות של מה דבן, מה דבן זה כבר אנחנו קוראים שזה הזכר עם הבן, מאוזנים יותר, של המה, ואלו הם ביסוד של הנוגבה, וזה נכנס לתוך היסוד של הנוגבה, איפה שהמן צפח נמצאים שם, המן צפח זה היער, זה נקרא יער. והם גבורות של הסכרים, ועל ידי זה נעשית נער לנערה. כי 5 פעמים דין זה נער, מקבלת 5 גבורות, הנוגבה מקבלת 5 גבורות מהזכר, היא נהיית נערה, נקראת נערה עם מה שלא היה לה קודם. כי נערה, זה גימטריה 325, וכל זה בין ב7 מלאכים של הזעיר אנפין ובין ב7 מלאכים של הנוגבה. אז אנחנו ראינו פה, הכנסנו אתכם פה לסיפור שבאמת צריך ללמוד אותו חודשים. אני רק אמרתי את תשתית כזאת פשוטה, כי כל האנשים שמוזכרים בתורה שלנו, הם לא רק, יש להם שמות ואבא ואמא, זה פשוט שזה ככה, אבל יש להם גם כוחות שאחרי שהם נפטרו, שהם מוחזקים בספירות העליונות, באורות המקיפים, באורות החיצוניים, בין שזה בעולם האצילות, בריאה יצירה, בין שזה בשורש או בגוף, או בנשמה, או בחיה, ביחידה. אנחנו יודעים שכל המערכות האלה, משיח ברוח אפו, הוא צריך לברר את הבירורים שלא נצרך כביכול לסנהדרין כדי שיפסקו לו הלכה. ולכן, כשמשה רבנו מקבל מהגבורה את התורה, אי אפשר לבוא אליו בטענה כמו קורח ולהגיד, אנחנו יודעים את התורה יותר טוב ממך, כי אנחנו הולכים על סברה מתמטית ורצונית וחברתית במה שנוח לחברה. והוא אומר להם שבוקר ויודע. ולכן הבוקר הזה שיודע מראה לנו שהפער העצום הזה, לא הפער של המלאכים, אלא הפער, המרחק העצום הזה בין רוח הקודש, תשימו לב, כן, המרחק בין רוח הקודש לבין ההלכה, הוא בעצם דבר שנזקקים לו בני האדם, וחכמים נזקקים לו, אבל לא פוסקים על פי ההלכה. ולכן, תחשבו, אם לא היה לנו מלך, והיה לנו רק חוקה של שולחן ערוך, כן תעשה ולא תעשה. מי יוצא לצבא? כולם חייבים לצאת לצבא, מגיל 20 ומעלה התורה אומרת, חייבים. יש מפקד צבא, בודקים אותו, הוא ראוי להיות מפקד, לפי הכישורים שלו, כן, כמובן. כמה מסכת אתה יודע? עכשיו שיש להם מחלוקת, הם לא יודעים איזה שר צבא פחות טוב או יותר טוב, מי באים? באים לזה שנושא את האורים ותומים לכהן הגדול, כן? והוא מסתכל בחושן, ובאבני החושן מודיעים לו בדיוק באורים ותומים שמאירים בתמימות את אותן האותיות שמתנוצצות, ועל ידי זה הוא יודע את התשובות כמו מחשב על. על ידי שמסתכל באבנים במאירים, ואז הוא מקבל את זה. אז אנחנו רואים את הדברים האלה גם כן, כשבודקים מה שהכהן בודק, למשל את הצרעת, רק הכהן יכול לבדוק, לא איש חכם ולא רופא ולא כלום. כפי שפוסק הכהן, ככה זה קורה. מה קרה פה? פה היה בעיה מאוד רצינית לכוח להיכנס למקום הזה, כי אתה לא יכול להיכנס למקום הזה מתוך שכל. המקום הזה אתה צריך להיכנס לאורים ותומים, אם אתה רוצה להחזיק אותו להיות כהן גדול, אסור לך להיות מתמטיקאי. אתה צריך להאמין באמונה שלמה מעבר לחוכמת הבינה הבינארית או המתמטית. אתה צריך להיות רק בוטח בשם. אין בו מקום בכלל ספק בדבר הזה. כי איך בורא העולם ברא את העולם?
הוא לא התחיל בזה שיש חשבון, כמה דקות יעשו בזמן הראשון, ונוצר כך וכך, כמה דקות השנייה, ועד הדקה הראשונה והדקה השנייה. נכון שזה האמת, הכל אמת, שכל פעם זה משתנה החומר בקצב המהירות שלו, נכון, אבל זה לא מעניין אותי כלום לעומת הדבקות שלי בהוויה הנצחית הראשונית, שהיא הייתה אבי אבות השקלא וטריא של חומר וקל, חומר ובן בנו של קל וחומר. זאת אומרת, אנחנו רואים שהקל והחומר הם יכולים להיות בעצם לפעמים מופרדים ולא ענייניים, ולכן הדמיון יכול להיות רחוק מהמציאות, ולפעמים השכל המתמטי יכול לעזור לנו, ולפעמים הוא גם יכול להכשיל אותנו. אבל חז"ל אמרו במיוחד, אם חכם אומר לך על שחור שהוא שחור, אל תתווכח איתו. או שהוא לבן. או הוא אומר לך על לבן ואתה אומר שזה שחור, אל תתווכח איתו, זה הכוונה. למה? כי ברגע שחכם מקבל מחכם, ונביא מקבל מנביא, כן? ומשה מקבל מהשכינה, אז יש לנו בכיר שנבחר לקבל את המערכת הזאת, והוא נקרא המנהיג או הנביא שאין עליו עוררין. מי שחולק על משה, כאילו חולק על השכינה כולה. אתם מסכימים איתי בזה? מי שחולק על דוד המלך, שהוא אבא של רוח הקודש. אני לא אומר את זה סתם, ככה זה מובא במדרש. דוד המלך הוא אבא של כל, הוא מורה של כל בעלי הרוח הקודש. הוא היחידי שיכול להנהיג את כל עם ישראל ברוח הקודש. מה שאין אף אחד אחר יכול לעשות את זה. אין לנו לא נביא ולא כן. כהן. עכשיו, בגלל שאין לנו היום, בדור שלנו נחלשו הדורות ונשברו, אז לא סומכים על רוח הקודש והולכים לחכם. זאת אומרת, חכם עדיף מנביא. אם חכם עדיף מנביא, זה אומר שאנחנו עכשיו נמצאים ככה. נביא איפה אוחז בעולמות העליונים? מנחם בזוהר, מה כתוב עליו? איפה זה אוחז הנביא? בנצח ועוד. הם נקרא בועז ויחים, הם שני העמודים שבהיכל. הוא נונק ממעיין, כל הנבואה שלו מהמעיין שיוצא נצח ועוד. מזה, לדינור, איך שהוא מחלק, מתפצל, משם הוא מקבל טיפה רשום בזוהר. כן. זה כל הנבואה שלו. זהו, אז בעיקרון זה יורד לנצח ועוד. אבל חכם איפה זה נכנס החוכמה שלו, בחוכמה בינה ודעת. אז לכן, היום עדיף לנו ללכת לפי פסיקה של חכם ולא לקבל... למה? ולמה לא? כי פסקה רוח הקודש כבר בבית שני. מבית שני כבר לא הייתה לנו רוח הקודש. זאת אומרת, אפילו הבן אדם היה אומר, בבית שלי אני נביא, לא היו מאמינים לו. כי לא הייתה רוח הקודש כבר. אבל אומרים שהנבואה ניתנה לשוטים. ודרך אגב, אני רוצה להגיד לך שבאותו יום שנגמר רוח הקודש, היה צער מאוד גדול. בכל העולמות היה ממש צער גדול, וגם הרגישו את זה, היו רעידות אדמה, היו הסדרים של 4 עונות השנה הפסיקו להיות מסודרים, הפירות שהיו להם טעם טוב יותר לפני כן, השתנו. ברגע שרוח הקודש ירדה, אתה יודע מה הפסדנו? הפסדנו את התקשורת של אהבת השם, לאהבת האדם, בין אדם לחברו באופן טבעי. מה שאנחנו צריכים להשיג את זה היום זה על ידי העבודה. על ידי העבודה שאנחנו משתדלים למצוא את הקו זכות אצל כל אחד. ולהגיד, מה, אתה ישר שופט אותו? מה, אתה יודע מה עבר עליו בכלל? כל כך הרבה סיבות יש לבן אדם שהוא כל שנייה יכול להיות בכל כך הרבה עולמות. איך אתה יכול לבוא ולהגיד על בן אדם משהו מסוים שזה שנייה אחת שראית אותו כבר השתנתה? אתה רואה את זה במיוחד בתמונות, אתה רואה ילד שנולד בגיל 4, או שהיום תמונה שצילמתי אותה, בן אדם נראה עצוב, אז הנה, תראה איזה עצוב הוא, זה מסכן, הוא כבר שפטת אותו, כאילו כל החיים שלו עצובים, נכון? זה מטעה, מאוד מטעה, תמונות. תמונות זה מטעה. קו זכות, קו זכות. אז זהו, אז אנחנו צריכים להבין דבר אחד, שהמטרה שלנו בעצם לבוא וללמד זכות גם על דוד המלך. כי דוד המלך, אנחנו התחלנו בשיעור שלנו, אמרנו שנחזור לשיעור הזה קצת, ננסה קצת לחזור. ויאמר נתן אל דוד, אתה האיש, אתם יודעים מה אנחנו מדברים עכשיו, אתה האיש שבעצם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, אנוכי משכתיך למלך על ישראל, ואנוכי הצלתיך מיד שאול, ואתנה לך את בית אדונך ואת נשי אדונך בחיקך, ואתנה לך בית בישראל ויהודה, ואם מעט ואוסיף לך כהנה וכהנה, מדוע בזית את דבר השם לעשות הרע בעיניו. אבל אני לא יכול לשכוח שהפרשה היא פרשת בחוקת, בחוקת את פרה אדומה. אז רציתי להגיד שאני רוצה לקשור גם את דוד המלך, גם את קורח. את דוד המלך וקורח אני קושר בשני דברים שהם פסקו על פי רוח הקודש, אבל זה ניצל וזה לא ניצל. דוד המלך ניצל, ומעניין שהוא ניצל בצורה גם כן מאוד מוזרה, כי שאול המלך, שהוא בכלל לא נגע בדיני נפשות, הוא נגע בדיני נפשות, הוא לא הרג את אגג, מלך, איזה מלך הוא היה? אגג, זה היה מלך פלישתים, מלך פלישתים. העמלקים. עמלקים, פלישתים. עכשיו מה שאנחנו רואים פה,
והוא חמל על הצאן, נכון? זה שני החטאים הכי קשים שהיו לו. בשביל זה הוא הפסיד את המלוכה שלו לדורי דורות. דוד המלך ששלח איש ורצח אותו ולקח את אשתו, הקדוש ברוך הוא הסכים איתו. לא על פי ההלכה. הוא לא הסכים איתו על פי ההלכה, כי על פי ההלכה לא מצאו שום פגם בזה. למה לא מצאו שום פגם? כי היו היתרים שנותנים את נותנים גט על תנאי, גט על תנאי. זאת אומרת שהוא כבר נתן לו, שהוא שלח אותו בעצם למוות, הוא פסק לו שהוא בעצם דן אותו על זה שהוא ביזה אותו, והוא מורד במלכות, ואז היה לו פתח לתקן את מה שהוא אמר. אדוני יואב, מלחמה. הוא אמר אדוני יואב, והוא גם היה לו הזדמנות לתקן את מה שהיה באותו יום שהוא רצה להוריד את הראש של גוליית, ויצאה בת קול ואמר לו, אוריה חתימה תיתן לי, ואמר אני אתן לך אחד מבנות ישראל, ובזה הוא חטא, כי הקדוש ברוך הוא אמר לו, עשית טעות שהוא אמר את הדבר כזה, כי אתה לא יכול להיות אפוטרופוס של בנות ישראל, אתה לא ראוי לפסוק את זה, ואם אתה פסקת את זה, וכבר אמרת, אני לא אתנגד לזה, אבל בשבילך אני אתן לו. ולכן הוא צריך היה לבוא לתקן את התיקון הזה. אז אנחנו, שאנחנו מקובלים, שמבינים פשט, דרש, איזה סוד, יש לנו היתר להבין שאפילו מה שאמר נתן הנביא, חטאת ואתה איש חיה מוות, אז גם זה הקדוש ברוך הוא לא ויתר לו, אמר לו, כל המסע של דוד המלך, עד ימות המשיח, תקופתנו, לא תסור חרב מביתם של בית דוד, ויהיו שם הרבה כעסים, קנוניות, פרצלציות מטורפות. זה הכוונה של החרב של הפסוק מבית דוד? כן. ויש שם הרבה מלחמות? הרבה מלחמות במשפחה שלו. ולמה זה קרה? בגלל שהוא עשה את זה כביכול בסתר, הוא היה צריך להביא את אוריה לפי ההלכה לבית הדין, ולצבוע אותו בית הדין ולהאשים אותו בבית הדין את כל התביעות האלה, ולא לעשות לו כמלך מראש את הפסיקה הזאת, אף פעם שהוא רשאי לעשות את זה על פי ההלכה. כי הוא מלך, הוא רשאי לעשות את זה. הזוהר רשום שהחטא של... המעשה היה בסדר, אלא שהוא שלח אותו למות בידי הרעילים. כן, שנטשו אותו באמצע הקרב. עכשיו מה שרציתי, טוב, אני תשעה בקרב זה לא העונש, תשעה בקרב זה האנשה, זה לא העונש שהוא חייב אותו דוד, הוא מלך, הוא לא מוחל על כבודו, זה בסדר. אני רציתי רק להגיד לכם עוד דבר, שבאיזה מקום הרבה פעמים אני שואל את עצמי, אולי עשינו טעות שקיבלנו על עצמנו מלכות כמו כל המלכים, מה שעם ישראל ביקש משמואל הנביא, והתחננו לפניו, תן לנו מלך, תן לנו מלך, היה הרבה יותר טוב, היה לנו ספר חוקים, יש מלחמה, אז באופן טבעי נותנים תדר, בוואטסאפ כל הגברים עד גיל 30 ביום כזה וכזה נמצאים בנקודה מסוימת, נכון? רק רגע, תן לנביא את הפשטות. יש ספר חוקים, השאלה מי נוסע אותו ספר. יש לנו, מה שנקרא, יש לנו ראש הסנהדרין, זה לא מוותרים. ראש הסנהדרין הוא בעצם האיש שפוסק, בקיא בפסיקות. אפשר להעמיד גם את ראש הסנהדרין בטעותו, מותר לך. הוא יהיה חייב לקבל את זה, אם יהיה רוב נגדו. מה זה, עושים על הוועדה כאילו? הוועדה של כל החכמים, בית משפט, אז כאילו... יש בית משפט של 71 אנשים, שנחשבים הגדולי הדור בפסיקה, ויש פחות של 23, סנהדרין קטנה וסנהדרין גדולה, סנהדרין קטנה זה 23, סנהדרין גדולה זה 71. אז אנחנו יכולים לראות שבהתחלה הם מעדיפים סנהדרין קטנה, כמו, זה נקרא, עולים במחוזי, לפני הבג"ץ, בדיוק. אז אנחנו רואים שהיה אפשר לנהל את המדינה בצורה כזאת, ואפילו יותר טוב מאשר יש מלך, כן? כי מלך נכנסים פה... על פי התורה אתה מתכוון? אני אומר, אם היינו הולכים לפי התורה, לפי שיטתו של שמואל הנביא, כפי שבורא העולם רצה מלהתחיל להכניס אותנו לארץ... מה היו עושים לחלל לשבת? בפרהסיה? כתוב במפורש מה שעושים אותם, צריך, זאת אומרת, אם יש לו התראה, ויש לו נניח מזידים מרובים אז כל היום תשחט פה אנשים? אם הזדונות שלו גדולות מהשגיגות שלו, אז הוא מקבל מלכויות, ואם גם מלכויות לא עובר, הוא מכניס את עצמו אחר כך בסכנת חיים. זאת אומרת, צריך לטפל בו ולהרוג אותו. אין ברירה, אתה צריך... מה זה בית דין קטלני? נכון, בית דין קטלני, בוא נגיד שאף פעם לא ראינו מקרה אחד שקרה, שמישהו התחיל את שבת בהרגות. הוא לא היה מקרה אחד כזה, תראה מה זה, זה לא... איך לא מצאו? כי מצאו היתרים. יש מלא היתרים. אני לא בקיא בהיתרים, אתה יודע כמה מיליארדים. תחשוב שזה אין סוף היתרים. לא, שלא היתר אחד שמוגבל. אין אצלנו בתורה שלנו מוגבל כמו אצל הגויים. תמיד יבוא בן אדם ויגיד שבתוך הטומאה הזאת יש משהו טוב בתוך הקדושה הזאת, יש משהו חיובי, ישר. אם יש לימוד זכות אחד קטן, גמרנו, אתה לא יכול להרוג אותו. אי אפשר. גם אם אין לימוד זכות. אם כולם אומרים חייב, ואף אחד לא אומר זכאי, פטור.
אפילו אז הוא פטור. כן, כי... לא, מה זה פטור? פטור אבל אסור, הוא ידון מידי שמיים, הוא קיבל ביטו מידי שמיים. זכאי, שחררים אותו. שחררים אותו, כי זה שבשמיים תפלו בו. כי אין פה משפט. בסדר, לא שאין משפט, אין משפט פה למטה. כי עדיף שיהיה משפט שלמטה ולא יהיה משפט שלמעלה, כי משפט שלמעלה הוא קשה יותר מאשר משפט שעושים פה בארץ, שאנחנו שופטים. אז עכשיו אנחנו רוצים לחזור לנקודה הזאת, שאם אנחנו מסתכלים עכשיו על רוח הקודש, אז נתנו כמה דוגמאות. רבי אלעזר בן הורקנוס, הוא התחיל לפסוק על פי הלכה, וכשלא הלך לו על פי הלכה, הוא הכניס את רוח הקודש. לא עזר לו רוח הקודש, אמר, אמת המים תעקר, העץ החרוב יוכיח שאני הצודק, אף העץ חרוב. אמת המים נשברה. צדק, וגם שמעו כל משמיים שהוא צודק, ולא קיבלו את זה. כי אמרו לו, לא בשמיים. אמרו לו, לא בשמיים. למה? יש רבים. יחיד ורבים, יופי, יחיד ורבים, הלכה כרבים, אין מה לעשות. ברגע שיש את הרבים, זה אומר שמשמיים רצים להעיר לך שאפשר להסתדר גם בצורות שונות ממה שאתה מכיר. אבל זה לא מוריד ממה שאתה אמר. אז אולי הרבים כרגע לא רוצים מלך ולא רוצים מלכות מסוימת, אלא מעדיפים את הדמוקרטיה. הרבים. תראה, תמיד הרבים קובעים, אבל לא ברוב דמוקרטי כמו במדינה שלנו, כי ברוב דמוקרטי במדינה שלנו יש מה שנקרא קבלני קולות, יש גם מה שנקרא אנשים מבחוץ עם קרנות של כסף. לא הולכים בהלכה, יחיד ורבים הלכה כרבים. לא, זה אין לעשות הפרדה בין תורה, בדיוק, לבין דמוקרטיה. בדיוק, דמוקרטיה, אתה יכול לשקר את הרבים, אתה בכסף, אתה מביא קונה קולות, אתה מביא כסף, אתה מביא אנשים שייתנו להם כסף שיצביעו לך. בדיוק. פה אתה לא יכול, למה אתה עומד מול 71 ו-23, זה הכל. אתה לא יכול לשקר. זה לא שלטון. בדיוק, זה לא שלטון שלנו. אין מקום פה לשחרוד, כי אין פה שום אינטרס כספי. שאלה אם העם... בסנהדרין אין אינטרס כספי לאף אחד, אין מניע עסקי. יש פה הלכה נטו. כל השאר הדברים זה מניע כסף, מניע... איפה יש כסף? פסול. עכשיו, בוא נחזור למלך. אבל מלך, שזה לא על פי ההלכה, סליחה, מלך שזה הבחירה שהעם רצה בו ובחר בו, עכשיו יש לו ילד בגיל 7. נפטר האבא, נשאר לו רק בן. אז לוקחים את הילד הזה וממליכים אותו. אתה מבין, ואיך מגדלים אותו? מלמדים אותו תורה, הוא אפילו לא יודע כלום מה קורה מסביבו, מה פלישתים, עניינים, אבל שהוא גודל, אומרים לו, תשמע, אז יושב שם שר הצבא ומסביר לו שיש פה מלחמה, ואתה תגדל, אתה תבין את זה יותר, אבל עכשיו אתה צריך להתפלל, תגיד את התהילים, אנחנו נעזור לך להבין, אם הוא פיקח, לא, אני רוצה גם להבין, תראו לי איזה נשק, תראו, אני רוצה אבא, הוא אומר לשר, זה שמטפל בו, הוא מגלה ממש ערנות נפלאה, הוא רוצה להתקרב למערכת. יש כאלה, יש כאלה טרמבלים מפונקים, בכלל לא נמשכים למקום הזה, רוצים למשול, ותן לו בננות ולשתות, ולאכול בדיוק, רחוק, ומחפש את הבחורות, מחפש את השתייה. אז יופי, אז ראינו גם מקרים כאלה אצל בית דוד, וראינו שבסופו של דבר מה שקרה על הקרע הזה, הנורא והיום בין 10 שבטים של עם ישראל, שהופרדו, מתוך 12 השבטים ונקראה מלכות בית דוד ומלכות בישראל בשני פרופורציות שונות, שני כתבים שונים, וכל זה היה בגלל צאצא של אפרים שנולד מיוסף, שנקרא בעצם אפרים הזה הוליד את ירבעם בן נבט, וירבעם בן נבט באיזשהו שלב שהוא גדל והוא נהיה חכם יותר מכל עם ישראל, הוא עלה בדרגות ובא אחיה השילוני והמליך אותו, והוא לקח את 10 השבטים האלה באור רצונו של הבורא עולם. זה לא הייתה החלטה שלו. בורא עולם רצה להפריד את עם ישראל מתוך 2 השבטים ולהשאיר 2 שבטים. ואת 2 השבטים האלה, יוסף, זה מה שמפליא אותי פה, 2 השבטים האלה נשארו היום עד ימינו, וכל 10 השבטים לא נשארו עד ימינו. זה הפלא הגדול, זה השבח הגדול. כן, אתה תלך לחפש אותו בין היזידים, אפגנים, פשטונים, הודו, איפה אתה לא יכול לפסט, במזרח התיכון, בסין, ביפן, מה שאתה רוצה, גם אצל האינדיאנים תחפש אותם, תמצא אותם שם. אתה מבין, המכה היא כל כך רצינית, אבל באו לאריסלן, ושאלו אותו, מנחם, למה ככה בורא עולם עשה לנו את הדבר הזה? הוא אמר להם, אתם לא הבנתם את הסיפור בכלל. 12 השבטים הם כאלה קדושים, אז מה שמדבר זה? הוא הכניס אותם ופיזר אותם כדי שאיפה שהם יהיו פורמולה מפרעה רוחנית. בלעדיהם העולם היה שוקע לאלילות. הבנתי, שהיה כאילו נהיה ממש... בדיוק, אז תכף אחרי זה מוחמד בא, בא הנצרות, תכף אחרי זה מוחמד בא, וביטלו את כל האלילים. אפילו הם ביטלו בכוח התורה את האלילים.
עשו איזה... אתה מבין? כל הזאת שאתה מדבר עליהם, מוחמד, נצרות, אף אחד מהם לא הביא את הדבר האמיתי. כן, אז מה שרציתי להגיד, שבסופו של דבר יש כן רוח הקודש בכללי, ששומרת עלינו, בהשגחה פרטית בכללית, גם שאנחנו לא מודעים, ובסופו של דבר... כל מה שאמרת, הנוצרים, הערבים, שום בחומריות. אין להם שום רוחניות, כמעט בקטע של... נכון, לפי הבדיקות שבדקנו... הרוחניות שלהם היא באה מצד קטנים. הטוב שהקדושה שלהם זה לעשות להוליך למולך ילדים קטנים, זה הקדושה שלהם. לא, האסלאם לא בא להם למולך. הנצרות לא בא להם למולך. היום, פעם אולי, פעם. תראה, אני יודע שבמאה ה-16-15 הם העלו את זה, אבל לא מרצון, כי הם עדיין לא קיבלו את הנצרות בשלמות. ברגע שקיבלו את הנצרות בשלמות זה הפסיק. אבל היה משהו אחר, הם החזיקו בפסל כאלוהים. והם עשו אותו אלוהים, את העץ הם עשו מעשה עץ ואבן. הערבים לקחו את האבן והנוצרים לקחו את העץ, וזה כתוב בנביא. האבן מכה. כן. אז עכשיו רציתי להגיד לך, בכל זאת אפשר להגיד שזה שבח של השם יתברך, שמתוך 12 בניו של יעקב אבינו יצא לנו די טוב מזה. שאם אנחנו שתי שבטים, שפחות או יותר במאבק היום אפילו על הפרצלציה של מי ששולט במדינה שלנו, יש לנו בוא נגיד חצי עם מסורתי, אני הולך רחוק. חצי עם כופר לא פחות מאשר עובדי האלילים עוד לפני בכלל שהתחילו את התורה. נשארנו, זה מול זה. עכשיו המלחמה, יאללה קדושה. עכשיו המלחמה זה כמו תחשוב שבא אליהו הנביא אומר מי לבעל? מי לשם אליי. ומי של השם אליי. אולי בגלל זה קורה כל המקרים. הוא מביא פר אחד שהולך לעזאזל, זורק אותו, ופר אחד הולך לקדושה. והפר השני של העזאזל אומר, למה אני צריך ללכת לשם? הוא לוחש לו שם אליהו הנביא, אתה הולך לעשות קידוש שם שמיים. שאתה הולך לשם, כי הם יראו את האש מהשמיים ויקבלו אותה, אז הם יפנו במפחי נפש ויבינו שבנס השם יצא הדבר הזה. אז אני רציתי להגיד פה שהחיזוק שלי ושלכם פה, שהתורה מחזירה אותנו איזה סוג של קודים, שהפעילות שבורא העולם מעניק את העולם זה לאו דווקא מישהו חכם ונבון והוא מנסה להקדים חזון. כתוב ביום ההוא הרבה אנשים ידברו על שלום ינסו להעמיד חזון ונכשלו. זה אומר, אני אתן להם כסף. הנה, כמו שאנחנו רואים, נותנים להם 80 ומשהו מיליארד שקל. כסף לא פתר את הבעיה. ראית שהאידיאולוגיה של האסלאם לא פחות קשוחה מאשר האידיאולוגיה שלנו. הם לא רוצים למכור את האחים שלהם. בשומרון בשום כסף. הדת יותר חשובה. ואם כן, הבנו פה שעכשיו מה שצריך להבין, הקנאות הדתית הולכת להיכנס בחלק של הבחירות האלה בחזרה לשלטון, או משטר הלכתי, או משטר חילוני. עכשיו הולכת מלחמת אחים בקרוב. נכון. וכולם צופים את זה, גם בנט אמר את זה. אני יודע, הוא אמר את זה בתורה, שאני שמעתי את זה ממנו. הוא אומר, אני יודע שאנחנו נמצאים בפתחה של מלחמת אזרחים. אתה אמרת עד לפני שנתיים. אני אמרתי את זה מזמן, אני גם אמרתי את זה כל הזמן. בסדר, אני אמרתי את זה הרבה פעמים, אבל אני אמרתי את זה כחלק מזה שהשם יראה לי שזה יגיע למקום הזה. זה הבירור האחרון. ואני אמרתי את זה בפשטות. הוא קרא לזה על ידי חוסר אחדות שהוא אתה יודע למה? אתה יודע למה זה יקרה? חוסר אמון בעם. נכון. שהעם כבר רוצה לאכול. בדיוק. החוסר האמון הזה שאתה מדבר עליו, לא קונים אותו בכסף, נקודה. אידיאולוגיה לא קונים בכסף. אדם שמאמין במשהו, אתה לא תוכל לשנות אותו. מעשי, זה הרוב קובע. יופי, אז רבותיי, אני רוצה רק לסגור את השיעור. העם מרגיש שהוא מזויף. נסיים את השיעור הזה ונגיד ככה. לא מגנים עליהם, לא מגנים. שהמטרה שלנו בשיעור הזאת הייתה לתת רפואה שלמה לכל עמנו ישראל. בין בשמאל, בין בימין, ובמיוחד לאחותינו, ביתנו, יהי רצון שהקדוש ישלח לה רפואה שלמה. ותמר בת שלום וחפצית וישלח לה הקדוש ברוך הוא. תמר קרן, מה זה תמר? תמו מחלות רעות. קרן רואה ניסים. יהי רצון שקרן תראה ניסים, ובעזרת השם השם יציל אותם ויביא לה אוכל טוב כל יום, שתהיה בהשגחה טובה, ואף אחד לא יוכל לפגוע בה בכלל, בשום אופן. באמונה שלמה אנחנו מאמינים שהמלאכים הקדושים ישמרו עליה, והשם הטוב של המשפחה שלנו, יש לנו שם טוב, הרבה אנשים אוהבים אותנו יותר מה ששונאים אותנו. שעכשיו זה אנשים שיהיה תשובה טובה שהיא בריאה ואין נגיד כלום. יופי. יהי רצון שלא ניפול לחולשות. עכשיו כל התהילים עכשיו מחזקים. אבא, כמו שאבי דיברתי. טוב, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.